טוב, בהמשך לסקירה של הבוקר, אנחנו עדיין בעשירי לשני, די התלבטתי, ציינתי את האפשרות ניו זילנדי דולר לשורט, ודיברתי גם על הדלק לשורט, אבל ככה בהיסוס, והייתה לי פה באמת התלבטות, גם בגלל הדולר קאד, שעדיין נראה שיש לו סנטימנט ירידה, ולכן הבחירה שלי הבוקר, שוב, זה בחירה שלי, לא חייבת להיות בחירה שלכם, היא לבחור צמד אחד, וכרגע אני בוחר את הניו זילנדי קאד. אוקיי? בהנחה שאם הוא ירד ועלה, הוא ירד ועלה, אז הוא יכול לתת לי פה הזדמנות לאזור הזה, שוב, זה הנחת היסוד. ביומי הוא עדיין לא עומד לנו בקריטריונים, שבועי סביר, סביר, עכשיו השוק שקט, צריך סבלנות, לא מתכוון לתת לו הרבה לנשום, אבל במידה והוא יצא לדרך, אז יכול להיות פה באמת בשר. העניין הוא לנסות להתמקד בצמד אחד, למרות שיש עוד המון תנועות ויש עוד המון צמדים, מפחדים להפסיד הזדמנויות אחרות, הזדמנויות תמיד יש בשוק, אז כרגע ההתמקדות שלי היא בצמד אחד. הכנסתי במינוף לא גבוה, כמו שאתם רואים, אני מחלק את זה למנות בדרך כלל, מחלק את זה למנות, על מנת שיהיה לי אפשרויות מימוש. אז כמו שאתם רואים, מינוף לא גדול, שוק שקט, ככה גם אם הוא ילך נגדי בשאיפה שלו, אבל ככה שוק הזה עובד, אז אין לחץ. במידה והוא מתפתח, אני יכול גם לממש ואני יכול גם להגדיל, ובמידה ואני ברווח אני יכול להגן, ואז אני יכול לשקול צמד אחר. אז כרגע הבחירה שלי היא הצמד הזה. יחסית יש עליו עמלה גבוהה של 5 פיפסים, הוא לא אידיאלי, אבל הוא בהחלט סביר, הוא בהחלט סביר. לא ניתחתי אותו בצורה הקלאסית של קווי התנגדות, קווי תמיכה וכדומה, שאתם רואים שיש לו כאן. אני ניתחתי ירידה עלייה. אוקיי, ירידה עלייה. בואו נראה לאן זה ייקח אותנו, כאשר אני בוחן את עוד הפעם, ירידה עלייה, ירידה עלייה, והיה והכל יהיה תקין, אז הוא צריך לרדת לכיוון יעד רווח מסוים. שוב, כמובן, הם לא יורדים חלק, במידה והוא יהיה תקין. אין איזה שוב אירועים מיוחדים כרגע בשוק, יחסית יום שקט, פתח שקט, אבל זה כרגע בחירה. אני אתן לה להתפתח, אני מניח כרגע לגרפים. שוב, לא סיכנתי יותר מדי. במידה ומהלך הולך טוב ומתפתח ומתחיל לתת חיוויים ואיתותים, אז אני שוקל הגדלה. אני עדיין לא במקום הזה. אז בינתיים אני מאחל לכם יום טוב והרבה בהצלחה. ביי ביי.